אם הייתי אומר לך שכל יום, לפחות שעה, בלי שאתה שם לב, יש משהו שנכנס לתוך ההתנהגות שלך, שגורם לך בכוונה לא להצליח ולהישאר תקוע בדיוק איפה שאתה. אז בווידאו הבא, אלופים, בעקבות שיחה שלי עם אחד מהלקוחות ליווי שלי דרך המוז, מסרב לקרוא לזה זום, הוא נתן לי רעיון לוידאו שיכול לעזור להרבה מכם שרוצים להצליח, במיוחד בתקופה הזו, שזה יותר קשה. אנחנו כאן בדובאי יפהפייה, זה המגדל הכי גבוה בכדור הארץ. יש סיפור די מעניין מאחוריו. תום קרוז צילם פה גם סצנה למשימה בלתי אפשרית. אנחנו נדבר על הוידאו הזה, על דפוס התנהגות שנקרא סתם. אוקיי? אז בואו נחזור על זה בכל רם. סתם. אז הרעיון לסרטון הזה הגיע כי בשבוע וחצי האחרון ניהלתי שיחות עם שלושה חבר'ה בליווי שלי, שאחד מהם, התחום העיקרי שמעסיק אותו כרגע, זה הוא די מתחיל, אבל הוא מתחיל בהצלחה מאוד גדולה בתחום השיווק דיגיטלי, הוא מתעסק בהכנסות מהאינטרנט. הבחור השני מתעסק בהצלחה עם נשים, אז הוא כרגע רוצה להתגבר על הביישנות שלו יותר, לצאת יותר דייטים, וגם להכיר מישהי לחיים שלו. והבחור השלישי גדל בעסק שלו, כבר די מצליח ורוצה ככה לעבור לדברים אחרים, אז הוא מגייס כרגע צוות חדש. אז הוא, כל הקטע של לגייס עובדים זה חדש לו וטרי לו. ואצל שלושתם ראיתי את הדפוס ההתנהגות ההרסני הזה. והווידאו הבא יכול ממש להכפיל, לשלש לך את ההצלחה, לא משנה באיזה תחום תבחר, גם בתחום הכושר, גם בתחום נשים, גם בתחום הגוף, התפתחות אישית. וגם אם אתה כרגע מתחיל בקריירה שלך בתור עצמאי או התחלת לעבוד בעבודה חדשה, צפה בווידאו הזה ואתה תראה קסמים קורים לך. הוא ננסה לעשות עוד די קצר בגלל הכתף, אני מחזיק את הטלפון עם המצלמה. אז ככה, אני אשאל אותך שאלה, ואשאל אותך שאלה, וזו שאלה שתפתח לכם את הראש, והיא שאלה מאוד פשוטה. איפה אתה פועל סתם? איפה אתה מתנהג כאילו עובד על עצמך, כי אתה לא באמת מאמין שזה הולך לעבוד? איפה בחיים שלך אתה פועל סתם? איפה אתה לא באמת נותן את 100%, כי אתה לא באמת בטוח שזה הולך לעבוד לך, אז אתה ככה בודק את המים ולא שם את כל כולך? אולי עם הבת זוג החדשה שלך, אולי עם הבחורה החדשה שאתה יוצא איתה, אולי את יוצאת כרגע עם מישהו חדש ואת ככה רגל אחד בפנים, רגל אחד בחוץ, אולי עם העבודה החדשה שנכנסת אליה, אולי עם המוצר החדש שאתה עובד עליו, אולי עם הפרויקט החדש שאתה כרגע משקיע בו זמן. איפה אתה סתם? איפה אתה עושה סתם? איפה אתה חושב שיש עוד מלא מלא זמן, מלא הזדמנויות, מלא אופציות, ואתה פשוט חכה להביר על הסוס הלבן שיבוא ויציל אותך? עכשיו, לילה לכם שעוקבים בזמן האחרון אחרי האינסטגרם שלי, אתם רואים אותי מפרסם שם בזמן האחרון פוסטים יומיים, חלקכם שלחתם לי הרבה הודעות עליהם שאתם מאוד אהבתם אותם, אני שמח. אז גם אנחנו נשים קישור לוידאו לאפליקציה הזו שנקראת אינסטגרם, מי שרוצה לקרוא את הפוסטים האלה, לא יודע אם אני אמשיך לעשות אותם, אבל כרגע זה מה שקיים. אז דיברנו שם על האביר על הסוס הלבן. איפה בחיים שלך אתה מחכה להזדמנות המדהימה שתבוא ואתה תגיד, אוקיי, פה אני עושה את 100% שלי, פה אני משקיע את כל כולי, פה אני מפסיק לעשות סתם? אז הבחור הראשון שאנחנו נדבר עליו מהתוכנית ליווי שלי, אנחנו ניתן עליו דוגמה, הוא בחור שכרגע יצא עם כמה אנשים בחיים שלו, בשנות ה-20 לחיים שלו, יותר נכון הוא בן 22, והוא רוצה, נקרא לזה איכות גבוהה יותר של בנות, הוא לא רוצה להתפשר. אבל למרות זאת, למרות שזה מה שהוא רוצה וזה מה שחשוב לו, הוא מצא את עצמו לפני כשבוע וחצי עם בחורה בדייט, בפארק, שהיא לא הטעם שלו, היא לא מעניינת אותו, מההתחלה הוא ידע את זה, ועדיין הוא סחב איתה איזה דייט של שעתיים, הוציא על זה כמה מאות שקלים על השתייה ועל הנסיעה לשם, ובשיחה שלי איתו,
הגענו למסקנה שהוא יצא סתם. או שהוא יצא בשביל לצאת, או שהוא יצא כדי שלא ישעמם לו בבית, או שהוא יצא כדי שהוא לא יאבד מומנטום שהוא יוצא עם בנות, או שהוא יצא כי הוא לא רצה להיות לבד, אבל הוא לא יצא איתה בשבילה, הוא לא יצא כדי לגרום לזה לעבוד, הוא לא יצא כי הוא יודע מה הוא רוצה, הנה זה, זה באמת מתאים לו, הוא בדק את זה, ועכשיו הוא יוצא עם זה כי זה באמת מתאים לו, הוא לא בדק כלום. לא הסתכל באמת לראות האם היא מתאימה לי. בחור האחר העסיק שני עובדים לעסק שלו, אמרתי לכם שהוא גדל בעסק שלו, מאוד מצליח, ורוצה עכשיו לעבור לדברים אחרים ולהציל סמכויות, וזו פעם ראשונה שהוא מעסיק עובדים חדשים, והוא לא יודע באמת איך לגייס עובדים. אז הדרכתי אותו איך לעשות את זה, ועדיין אמרתי לו, זו פעם ראשונה שלך, אתה יכול לעשות טעויות, זה בסדר. עכשיו, שאלתי אותו, תספר לי קצת על השני עובדים החדשים שגייסת, ששניהם הוא גם פיטר אחר כך, תספר לי עליהם, וכשהוא סיפר לי עליהם תוך כדי, אמרתי לו, האם זה מה שאתה מחפש? האם זה מה שהתפקיד שאתה מחפש דורש? האם זה באמת מה שאתה מחפש והאם זה באמת מתאים לך? זאת אומרת, אם זה היה התפקיד שלך למצוא שני עובדים מתאימים, פרפקט, ואם לא, לוקחים לך את כל הכסף ושמים אותך בכלא ל-20 שנה ואת כל המשפחה שלך ל-20 שנה, האם אלה שני העובדים שהיית בוחר? ואז הוא אמר, מה פתאום? ולכן, לפטר אותם. זאת אומרת, הוא עשה סתם. הוא לא באמת בדק. הוא לא באמת חשב, וואו, אם אני הולך להשקיע עכשיו בשני העובדים האלו, הם הולכים להצליח, ואני הולך באמת לעבור שלב. הוא לא באמת חשב שזה הולך לעבוד, ולכן הוא התנהג סתם. הוא התנהג, בודק את זה. רגל אחת בפנים, רגל אחת בחוץ. איפה אתה בחיים שלך? תחשוב על זה רגע. עושה סתם, סתם, בודק דברים, מחכה להזדמנות הנוצצת שתציל אותך, מחכה לזהב שיגיע ויגיד, אוקיי, עכשיו אני מוכן להשקיע. רמז, אתה כבר שם. ההזדמנות שלך מול הפנים שלך, איפה שאתה עובד עכשיו, התוכנית תזונה שיש לך, הבת זוג שיש לך עכשיו, זה עכשיו החיים שלך. רמז, הבחור השלישי כרגע, שמתעסק בכל העניין של הדיגיטלי ולהכניס כסף מהאינטרנט ולמכור מוצרים דיגיטליים ולמרות שהוא מצליח, הסתכלנו על כל מיני דברים שהוא מעלה לאינטרנט, כמו אימיילים שהוא מוציא, סרטונים שהוא מוציא, קמפיינים שהוא מוציא, והוא פשוט אף פעם בחודש האחרון לא ישב מול הדברים שהוא עשה והסתכל על זה, האם זה באמת עובד, האם זה באמת נכון, אלא הוא עשה את זה רק כדי לשגר את זה ולהגיד שהוא עשה משהו, בלי שהוא ישב על זה ברצף כמה שעות לראות, בוא נע, אם זה החיים שלי היו תלויים בזה עכשיו, שזה יעבוד, האם זה עובד, האם זה באמת עובד, האם מה שאני עושה עכשיו מוכיח לעצמי שאני באמת הולך להצליח, ומוכיח לעצמי שאני באמת מאמין שזה הולך לעבוד. הנה רמז קטן. שווה למכם שקראתם את הספר שלי, אתה צודק, אתם יודעים שיש דבר כזה שנקרא שאלות גבוהות או שאלות קסם, וזה אמרת קסם. אני מצהיר עכשיו משהו. הסיבה שבגללה אתה לא עושה יותר היא כי אתה לא באמת מאמין שזה הולך להצליח. אם היית יודע שזה הולך להצליח, היית עושה יותר, היית יושב על זה יותר, היית מסנן יותר בנות, היית מסנן יותר עובדים, היית מסנן יותר אנשים, לא היית אומר כן לדברים שהם לא שלך. ולא מזמן שמעתי את וורן באפט, שזה אחד האנשים המעשירים יותר בעולם, אומר בראיון שבשביל להצליח אתה תצטרך להיות הרבה יותר בנוח עם להגיד לא. רוב הזמן אני, חיים כהן, אומר לא לכל כך הרבה אנשים, לכל כך הרבה הזדמנויות, לכל כך הרבה דברים, מאשר שאני אומר כן. רוב הזמן שלי זה לא, זה פשוט להגיד לא. במקום להגיד כן רק כדי שיהיה משהו. ולא מזמן שמעתי גם רעיון עם השחקן מתיו מקונאי, למי שמכיר אותו, רובכם אולי תכירו אותו מהמובי, מהסרט אינסטרטלר, לא יודע איך אומרים את זה בעברית, אולי גם אני שוחט לזה את השם באנגלית. שיחק בהרבה סרטים בהוליווד, מאוד מוכר, והוא אמר שהייתה תקופה של יותר משנה וחצי שבה הציעו לו סרטי קומדיה רומנטית לשחק בהם, כי זה מה שהוא היה ידוע לפני הרבה שנים.
והציעו לו פעם אחת חוזה על 5 מיליון דולר. ואז הציעו לו הוא אמר לזה לא. והציעו לו חוזה על 10 מיליון דולר. הוא אמר לזה לא. ותוך כדי שהוא אומר לזה לא, הוא אומר, פאק, מה אני עושה? כאילו, 10 מיליון דולר. כן, אבל אם זה שלך, זה שלך, ואם זה לא שלך, זה לא שלך. גם אם זה ישמע טוב לאחרים, גם אם זה בהצבעה של מיליון אנשים, כולם יגידו, זה טוב. אם זה לא שלך, זה לא שלך. אוקיי? כמו שאנחנו אומרים בסמינרים שלנו, אם זה מרגיש לך, זה שלי, זה שלך. ואז הציעו לו הצעה של 20 מיליון דולר, ופה הוא חשב, התייעץ עם אשתו, ואז אמר להם, לא. אוקיי? וכשאתה מפסיק לעשות דברים סתם, אתה אומר ל-99% מהדברים, לא. אוקיי? יש פה הרבה אנשים מאחורי. אוקיי? יש פה הרבה אנשים מאחורי. וכמעט אף אחד מהם לא יהיה חבר שלי, וכמעט אף אחד מהם לא יהיה לקוח שלי, וכמעט אף אחת מהם לא תהיה בת זוג שלי. אחוז קטן מאוד מפה, שלי. כל השאר לא מעניין אותי. יש פה פאקינג, אני חושב, קרוב ל-1,000 מסעדות. ובכמה אני אשב היום? אחת. מה עם כל השאר? לא שלי. לא שלי היום, וכנראה גם לא שלי מחר. כשאתה מפסיק לעשות דברים סתם, אתה מתחיל לעשות דברים מתוך מקום שאתה יודע שזה ההזדמנות האחרונה, שזה הפעם האחרונה, שזה זה או כלום. לא כאילו זה או כלום, אבל זה או כלום. איפה בחיים שלך אתה עושה סתם, אתה בודק דברים, במקום לשבת על זה ולהגיד אני פותר את זה, וזה הולך לעבוד לי, כי הסיבה שבגללה אתה לא עושה יותר, כי אתה לא באמת מאמין שזה הולך לעבוד לך. וביום שאתה תראה טיפה הצלחה, תוצאה אחת קטנה, אתה תגיד לעצמך, פאק, בוא נעשה יותר. למה לא עשיתי יותר לפני שבוע? תפסיקו להגיד כן לדברים, להזדמנויות, לאנשים שהם לא שלכם. רק כדי לא להיות לבד. תהיה לבד. תגיד לא. תהיה בשנת בצורת עם נשים לשנתיים. אבל תגיד כן לבחורה, שאתה כבר יצאת את זה לפני שנתיים, והרי אין לך כלום, אז אתה יוצא איתה עוד פעם. כי היא תתפוס מקום לבחורה, שבאמת היא שלך. עכשיו, אם אתה אין לך ניסיון בכלל עם נשים, אז צא, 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 רק בשביל הניסיון. anyway, ברגע שדיברתי עם הלקוחות האלו, זה היה בשבילם כמו סתירה לפנים, שהם ראו שהם עושים סתם, שהם לא באמת סומכים על עצמם ומאמינים בעצמם. וזה גרם להם, לכל אחד משלוח לי אימייל למחרת, לספר לי על פתאום כמה הזדמנויות נמצאות להם מול העיניים, שהם פספסו, כי הם היו עסוקים בלעשות סתם ולבדוק אם זה עובד, מאשר להיכנס לזה כמו חולה בראש, אריה, לוחם, ולהגיד, אוקיי, זה הולך לעבוד. כשזה עובד, מה אני עושה אחרת? כשזה בטוח הולך לעבוד, איך אני מתנהג? ולא הולך לבדוק. אם אתה ניגש לבחורה עכשיו, אוקיי, אם אתה רואה עכשיו פה מישהי, יש פה בדובאי, כל מדינה נמצאת פה, אוקיי? מכל מדינה. אם אתה ניגש, אז תיגש. אל תיגש מתנצל, אל תיגש, excuse me, you are so beautiful, sorry for... עכשיו פה זה יותר מאתגר לגשת. למה? אנחנו לא נגיד את המילה שנקראת גולסטאר, אנחנו לא נגיד מסכה, אנחנו לא נגיד השפה היא קשה, וגם כשהכל קשה אתה ניגש עם ביצים על, על המגש ואומר לה הנה הביצים. לא ככה, לא להגיד הנה הביצים. אבל זה אומר שאם אתה עושה משהו, תעשה אותו. אל תעשה אותו 80%, אל תעשה אותו חצי, תעשה אותו. או שלא תעשה אותו בכלל. איפה בחיים שלך אתה עושה דברים סתם? אתה בודק אותם, אתה לא באמת מאמין שהם הולכים לעבוד, ואתה אומר כן לאנשים, או לבנות, או לעובדים. סתם. במקום לשאול, רגע, זה באמת עובד? זה באמת יעבוד? זה באמת מתאים? באמת עשית מה שבן אדם מצליח היה עושה פה? או שאני מחרטט את עצמי? בואו נראה כמה אנשים כנים צופים בווידאו הזה. איפה בחיים שלכם? תכתבו למטה. אתם עושים לפחות דבר אחד
בחצי קלאץ', ב-30% או ב-80% או ב-90%, אבל לא עד הסוף. מה שראה לאחרים, אני תיחה עם כהן. איך לעשות בנג'י מהמגדל, שיום בוס.